ההורים שלי הרגו אותי. אני קוראת לך כבר שעה. אני שומע אותך כבר שעה. אז כמה זמן זה לוקח לך לרדת? את יודעת יפה מאוד שההורים שלי לא רואים בעין יפה שאני יורד למטה אחרי החדשות. אבל הם לא רואים את זה בעין יפה גם כשזה לפני החדשות. כי לפני החדשות אני עושה אמבטיה. מה, כל יום אתה כזה מלוכלך? אוי, יונה, באמת. מה יונה? מה יונה? מה יוצא לי מזה? אני מתה עליך! אתה קובר אותי עם החדשות של ההורים המופרעים שלך. די, יונה, באמת, את לא יכולה לדבר ככה. אני לא יכולה לדבר ככה? לא. לא, למה? כי ההורים שלי ואני, אנחנו... את לא יכולה לדבר ככה וזהו. וזה שאני הולכת כל הזמן עם הראש נפוח, זה כלום? תקני אסיאלגן. מה אסיאלגן, בן אדם? יו, חן. באתי לקחת אותך להצגה שנייה. יונה, את יודעת שזה בלתי אפשרי. אז בוא נעשה סיבוב עד הגן. לא, השתגעת, יונה. אז עד הפנס, צ'יק צ'ק. יכול איזה שכן לראות אותנו פתאום. אבל גם פה יכול פתאום איזה שכן לבוא, אריה. די, יונה, אני לא רוצה לחשוב על זה וזהו. טוב, אז אני מודיעה לך שאני לא יכולה יותר ככה! לא? למה? ככה! מה ככה? גמרתי מהשנתון. כן, נכון. תשמע, אני יצאתי מהשנתון, אני לא בשביל חדר מדרגות, מותק. טוב, אני מצטער מאוד. תגיד, אתה לא יכול לשלוח אותם פעם אחת להצגה אחרי החדשות? את ההורים שלך, את מי? אוי, יונה, את יודעת, את נורא לא רציונלית. לא, לא, כן. אז אני חושבת שאתה רוצה לסבן אותי. ואני מבקש ממך להשתמש בביטויים מעט פחות המוניים. אז אני הייתי רוצה לדעת איך זה שאתה חוזר יום-יום מהספרייה עם ההמונית הזאת שקוראים לה רינה. רינה אינה המונית. לא, לא, כן. אז מאיפה יש לך כוח להמונים? יונה, את מתחילה שוב להיות לא רציונלית. וזה שהיא סוחבת לך את התיק, זה רציונלי? רינה היא בחורה מאוד תרבותית. ולמה שהיא תרבותית? קונה לך גלידה? היא רצתה לקנות לי גלידה. אז מה קרה? אני סירבתי. מפני שחשבת עליי, נכון? מפני ש... מפני שגלידה זה חומר נזיל. אתה יותר. אני מצטער מאוד, אני לא מחויב לשמוע ביטויים כאלה. ערב טוב. די, אני לא אגיד יותר. יונה, אני לא יכול שאת מתחילה להיות לא רציונלית. אני לא אגיד יותר! יונה, אני נורא מצטער, זה לא מתקבל על הדעת. די, אני מצטערת, אני לא התכוונתי. מה לא התכוונתי? את לא מתכוונת, אבל אחרי זה אני נהרס לגמרי. לא יודעת להתעלם. די, אני מצטערת, אני לא התכוונתי. את לא התכוונת ואני לא מסכים לזה. תראה, אריה, אתה יודע שאני לא כזאת, אתה יודע שאני לא מנצלת הזדמנויות. נכון. היה לך ניסיון מר עם בנות, נכון, אריה? נכון שהיה לך ניסיון מר עם בנות? אני לא מוכן לרחל. בוא, שקל. אבל את מבטיחה? תראה, אריה, אני לא חיה. יונה, היד שלך מחוספסת. היד שלך קרה, אריה, מה זה, שטפת כלים לפני החדשות? השקיתי את הפרחים שלי. השקית את הפרחים שלך. מה שלום הפרחים שלך עומדים טוב? יונה, את זוכרת את הגלדיולות הנהדרות שהיו לי? אם אני זוכרת את הגלדיולות הנהדרות שהיו לך, אמא שלך זרק עליי עציץ שלם. יונה, את מתחילה שוב פעם להיות לא רציונלית. אוח, לא רציונלי, אביך! איפה היית בשבת? בגן חיות. לבד? עם החיות. ואיפה היית? צביה? צביה, אין לי מושג. לא שאלתי באיזה מושג, שאלתי באיזה כלוב. פה היו נורא צחוקים פעם. אני צריך לברוח. אתה צריך לברוח. תודה. ישב! אני לא רוצה. שם אמרתי! לא רוצה. תראה, אריה. עד היום אני לא השתמשתי בכוח. אני לא רוצה. טוב, אז נשבר לי ממך, אני לא רוצה יותר חומר נזיל! את לא יודעת איזה חיים יש לי בבית. לא רוצה לדעת, איך זה? אני לא רוצה, את רק רוצה קולנוע
לעשות כל מיני, את יודעת מה, בחושך, בגן. נכון, ואם תיכנס להיריון, אז יש לי בשבילך אף, אוזן וגרון. איזה... אני לא יכול יותר, אני אתאבד. אוי, אריה. אני לא יכול יותר. כולם גסים, כולם המוניים, כולם אכזריים. אני מצטערת, אריה, אני לא התכוונתי. את לא מתכוונת, אבל אחרי זה אני לא יכול לישון כל הלילה. די, אני נורא מצטערת, נו, מה לעשות? זה האופי שלי. כן, אבל גם לי יש אופי, לא? גם לי יש אישיות, לא? גם לי יש חיים משלי, עצמאיים. אוקיי, בסדר, בסדר. רק שלא תהיה לי רציונלי. שב. בסדר. ומחר תלך איתי לקולנוע. בסדר, להצגה ראשונה. בסדר, ואל תעשה לי אמבטיות, אתה נקי. ונשתה אספרסו אחרי ההצגה? אם הסרט לא יהיה ארוך. ונעשה סיבוב בדגן? כן, אבל בלי ידיים. כן, אימא'לה, אני כבר בא.